אוקיי, אנחנו מתקדמים עכשיו עם פיקאפ. שלום לילי ישי. שלום ירון. כמי שהיה בפריז בימים המתוחים האלה, מתקפת הטרור המזעזעת, אתה היית מחליף את התמונה שלך בפייסבוק, או אפילו שוקל להחליף אותה? נורא רציתי, האמת, אבל איכשהו לא היה זמן בין שלל הדיווחים, אז ויתרתי בסוף, אבל היו המון שעשו את זה במקומי. נכון, הם הראו להחליף את רקע תמונת הפרופיל שלהם לצבעי דגל צהוב. והנה, החליפו את רקע תמונת הפרופיל שלהם, וברשת ולא... אספר לך שאני הייתי עדה להרבה ויכוחים כאלו. יש כאלה שהאשימו בצביעות שבזמן שאירועים דומים לכך מתרחשים ברחבי העולם, במיוחד אצלנו פה בארץ, אף פעם לא גילו איזושהי הבעת הזדהות בצורה הזאת. מנגד, אחרים ניסו להגן על ההחלטה הזאת שלהם. אגב, ירון, אם תכתוב את צירוף המילים צרפת וצביעות בפייסבוק, תגלה למעלה ממאות סטטוסים על כך. אז אנחנו שאלנו את חברי הכנסת שהחליפו את רגע תמונת הפרופיל שלהם לדגל צרפת, מה הם חושבים על כך. הנה. אנחנו ישראלים, הישראליות שלנו זועקת מכל סטטוס שלנו. פעם בכמה זמן יש לנו הזדמנות יוצאת דופן להיות חלק מהקהילייה הבינלאומית, להזדהות עם סבלה של מדינה אחרת ועם כאבה, מדינה ידידותית למדינת ישראל. אנחנו חיים כחברה שעברה את הטרור להביא הזדהות. היה גם רצוי שהצרפתים יביאו הזדהות גם בנו. עדיף שהם גם יעלו את דגל ישראל על האתר שלהם, אבל זאת אומרת שזה לא חייב אותנו לא להוריד, לא להעלות את הדגל של צרפת. אוקיי. אז אלו עם חברי הכנסת בצבעי דגל צרפת, אבל היו כאלה שהדגלים עצמם הצבנו אותם. חברת הכנסת ענת ברקו מהליכוד שיתפה בתמונה הזאת של דגלי צרפת בקריית הממשלה בירושלים, והעלתה את השאלה אם גם צרפת מזדהה עמנו במאבקנו בטרור, שוב בהמשך לאותו ויכוח, וגם משכן הכנסת הצטרף לכך, והוא ארבע צבעים של הדגל של צרפת. טוב, וצריך להגיד שהיה על שני הדברים הללו ביקורת, גם על שורת הדגלים נכון. בדרך לכאן בקריה, וגם על עניין הדגל על מליאת הכנסת, על הכנסת עצמה, אבל זה ויכוח, את יודעת, שנשאר בסוף איפשהו במחוזות הפייסבוק בלבד. נכון. נעבור לוויכוחים אחרים שהיו השבוע בכנסת? כן, הממשלה הצביעה על ביטול השוויון בנטל, אותו שוויון בנטל שיש עתיד חרטה על דגלה, אבל לא רק על דגלה, אלא גם על פייסבוק של חברי העשייה שלה. תמונות הקאבר שלהם הוחלפו בתמונה הזאת, כולנו אחים לנשק במאבק נגד ביטול השוויון בנטל, זה הכותרת של אותה תמונה. המשמעת עשייתית ירון נשמרה גם בפייסבוק, אז מה בעצם היה המניע, אתה שואל? החשש שהחוק החדש יעבור, או החשש מהיושב ראש? מה שבטוח, לפיד בעצמו חושש. אני לא יודע מה אני אגיד לבן שלי. יום שישי הוא אמור לבוא הביתה מהצבא, הוא עכשיו ברמת הגולן, ואני לא יודע מה אני אמור להגיד לו. זאת אומרת, אני אמרתי לו, תשמע, אתה, אנחנו פה, אתה חייב ללכת לצבא, ואני רוצה שתהיה לוחם, והוא הלך לצבא, והוא לוחם. ופעם ראשונה, מהיום שהוא התגייס, במקום לחכות בחיליון עיניים, לרגע שהוא יבוא ביום שישי הביתה, אני טיפה פוחד מהרגע הזה. טוב, אנחנו נשארים ביש עתיד, אבל בפאזה אחרת לחלוטין. לגמרי. את ג'יימס בונד החדש יצא לך לראות? האמת שעדיין לא. אוקיי, אתה לא צריך ללכת רחוק מדי, ירון. אני מציעה לך להישאר בין כותלי המשכן. תכף תבין למה. אשים לב, זהו דניאל קרייג, השחקן שמגלם את הסוכן הסמוי המפורסם ביותר בבריטניה. מאז שהתפרסם הסרט, חבר הכנסת יואל רזבוזוב זוכה להמון תגובות גם ברשת על הדמיון הרב שיש לו לשחקן ההוליוודי. אז לטובת הצופים שלנו, שמנו את שניהם זה לצד זה כדי שהם ישפטו יש בעצמם. יש משהו. אתה חושב? כן, זה... משהו קטן יש. בעיניים מאוד מאוד דומים, אבל רזבוזוב בעצמו פרסם בפייסבוק סרטון של דניאל קרייג מתוך הסרט ורמז גם הוא לדמיון ביניהם. אז שאלנו את רזבוזוב האם הוא ג'יימס בונד הישראלי? לא נגזים, אבל באמת היו כמה אנשים שממש התבלבלו, שרצו להצטלם, במיוחד בחול, ויש גם הרבה שאומרים שיש דמיון, למרות שאני פחות רואה את הדמיון, לפעמים אני רואה את הסרטים, את הסרט החדש, חלק מהבעות פנים, באמת גם אני נוטה לעשות כך מדי פעם. ג'יימס בונד תדמית טובה, כן? טובה יותר מכל מיני תדמיות שיש לנו כאן בכנסת, בכנסת ישראל, אני חושב שג'יימס בונד אחד שמציל את העולם, זה נחמד. טוב, יש לי כל כך הרבה דברים להגיד את זה, אבל אני אשמור את זה לאחר כך. זה ג'ודוקה לשעבר, זה גם משהו שתורם לדמות. זה גם נכון, זה איכשהו מעצב את כל הסיפור הזה. לי, שי, תודה רבה לך. תודה, ירון.